זכוכית, נאס"א וסוכנות החלל הישראלית מציגות. העולם שלנו. מה אמרת, עולמי? מה אני עושה? ובכן, אני צופה בשמי הלילה עכשיו. למה יש לי זקן לבן? טוב, אני עושה חיקוי של גלילאו. גלילאו היה פיזיקאי, מתמטיקאי ואסטרונום איטלקי שחקר את הכוכבים לפני למעלה מ-400 שנה. כיום גלילאו נחשב לאבי המדע המודרני ואבי האסטרונומיה המודרנית. גלילאו הכניס שיפורים חשובים בטלסקופ, וגם כיום זה עוזר לנו לצפות בכוכבים ובכוכבי לכת בחלל. למעשה, בשימוש באחד מדגמי הטלסקופ המוקדמים שלו, הצליח גלילאו לגלות 4 מהירחים הגדולים של צדק, שנקראים איו, אירופה, קליסטו וגנימד. והוא היה הראשון שאמר שפני הירח אינם חלקים, אלא מחוספסים ולא זהים, ומכוסים במכתשים ובהרים. כמו גלילאו, האסטרונומים כיום ממשיכים לצפות בחלל בתקווה לגלות תגליות חדשות על היקום שלנו. אבל בימינו הטלסקופים משוכללים בהרבה מזה שגלילאו השתמש בו. אפשר למצוא את הטלסקופים הגדולים שהאסטרונומים שלנו משתמשים בהם במצפי כוכבים ברחבי העולם. ואפשר גם למצוא אותם בחלל, כמו טלסקופ החלל האבל. האבל הוא טלסקופ ענקי שסובב את כדור הארץ ושולח בחזרה תמונות מדהימות של היקום שלנו. היום אנחנו נדבר על מצפה כוכבים מיוחד בפורטו ריקו. קוראים לו מצפה הכוכבים ארסיבו. הוא נקרא כך מפני שהוא ממוקם ליד העיר ארסיבו שבפורטו ריקו, שהיא טריטוריה אמריקנית. פורטו ריקו נמצאת בקריבים, והיא אי. הטלסקופ במצפה הכוכבים ארסיבו ממש עצום. הקוטר שלו הוא 305 מטרים. זה 1,000 רגל בערך, וזה ארוך יותר מ3 מגרשי כדורגל. קוטר הוא מקטע קווי שעובר מנקודה אחת בעיגול, דרך המרכז, עד לנקודה אחרת בעיגול. אנשים משתמשים במידה הזאת כדי לתאר את גודלו של העיגול. אבל טלסקופ הארסיבו אינו דומה לשאר הטלסקופים שדיברנו עליהם. אתם יודעים, יש טלסקופים מכל מיני סוגים, ורק חלק מהם הם טלסקופים אופטיים כמו זה שגלילאו השתמש בו. טלסקופ הארסיבו הוא רדיו טלסקופ, וזה אומר שהוא רואה את גלי הרדיו שנשלחים מעצמים גדולים כמו כוכבי לכת. צלחת גדולה על טלסקופ הארסיבו מרכזת את הגלים האלה, כך שיהיה אפשר לאסוף את נתוני הרדיו. אז המחשבים הופכים את הנתונים להדמיות או לתמונות. גלי הרדיו אינם מושפעים מאטמוספירת כדור הארץ כמו טלסקופים אופטיים, אז לא הכרחי להציב רדיו טלסקופ על הר גבוה. למעשה, טלסקופ הארסיבו נבנה בתוך עמק ענקי טבעי. בזכות צלחת הטלסקופ שלו, שהיא הגדולה בעולם, זה הרדיו טלסקופ הרגיש ביותר בכדור הארץ. טוב, גל רדיו הוא גל ממש כמו הגלים באוקיינוס. הגל עולה למעלה, ואז הוא יורד. הוא עולה, ואז הוא יורד. ובכן, גל רדיו לא נמצא במים. למעשה, זה אור מסוג כלשהו. אז זה אור בדיוק כמו אור השמש, או אור ממנורה שאנחנו מדליקים. גם אלה גלים. אבל במקרה הזה, זה גל רדיו. גלי רדיו הם ארוכים בהרבה, ויש להם פחות אנרגיה מלאור שאפשר לראות. טוב, גל רדיו יכול לעבור בחלל ממש כפי שגלי אור יכולים לעבור בחלל, מפני שרדיו הוא כמו אור. וזה היתרון של רדיו טלסקופ. הגל הזה יכול לעבור דרך החלל, אבל כשהוא מגיע לכדור הארץ הוא יכול לעבור דרך האטמוספירה שלנו. למעשה האטמוספירה של כדור הארץ חוסמת אור מסוגים שונים המגיע אלינו מהחלל. אבל יש מה שנקרא חלון של תשדורת, של תדרי רדיו. אז גלי רדיו יכולים להגיע מהחלל ולעשות את כל הדרך למטה אל האדמה, אבל אנחנו יכולים להבחין בהם. האסטרונומים בחרו בקפידה את מיקומו של טלסקופ הארסיבו. פורטו ריקו שוכנת ליד קו המשווה. קו המשווה הוא קו דמיוני שעובר דרך מרכז כדור הארץ. אולי הבחנתם שהעצמים בשמיים, כמו הכוכבים והירח, נמצאים במקומות שונים בשעות שונות בלילה. זה קורה מכיוון שכדור הארץ למעשה סובב סביב צירו כשהוא סובב סביב השמש. אי אפשר להזיז טלסקופ גדול כמו הארסיבו כדי לעקוב אחרי העצמים האלה. אז מיקום הטלסקופ ליד קו המשווה מאפשר לאסטרונומים לצפות בכוכבים ובעצמים אחרים בחלל במשך תקופה ארוכה. קשה מאוד להעביר טלסקופ גדול מאוד. אז במקום לבנות טלסקופ נייד, בנו טלסקופ נייח, לא מזיזים את הארסיבו. הוא מקובל לאדמה,
ואנחנו לא יכולים לשנות את המיקום שלו. זה אומר שאפשר לצפות בטלסקופ רק במה שעובר מעליו. טוב, אם אתה רוצה לצפות בכוכבי לכת וכוכבים, ואתה יכול לראות רק מה שעובר מעליך, אתה צריך להיות קרוב לקו המשווה. מפני שקרוב לקו המשווה, הכוכבים חולפים מעל כדור הארץ בדיוק. האסטרונומים למדו דברים רבים בשימוש בטלסקופ הענקי הזה. לדוגמה, אסטרונומים סברו שלמרקורי דרושים 88 ימים להשלים סיבוב מלא סביב צירו. כל 24 שעות מציינות יום אחד בכדור הארץ. זה פרק הזמן הדרוש לכדור הארץ להשלים סיבוב מלא סביב צירו הדמיוני. כשהחלו המדענים לחקור את אותות הרדיו של מרקורי ב-1965, הם גילו שיום אחד במרקורי נמשך רק 59 ימים בכדור הארץ. זה איטי ממש יחסית לכדור הארץ, אבל מהר בהרבה משחשבו האסטרונומים בהתחלה. אבל לא רק הפלנטות מעניינות את המדענים בארסיבו. למדנו הרבה על השכבה העליונה של האטמוספירה שלנו מהמחקר שבוצע בפורטו ריקו. והנה עובדה מעניינת מאוד. טלסקופ הארסיבו הוא חלק מתוכנית הסטי, ראשי התיבות של חיפוש חיים בחלל החיצון. תוכנית הסטי היא תוכנית מדעית שתוכננה כדי לראות אם יש יצורים חיים בחלל החיצון. למעשה הם גילו כוכבים מהבהבים וחשבו שאולי אלה סימנים לתרבויות זרות. התברר שאלה רק כוכבים. אבל ב-1974, כשטלסקופ הארסיבו הותקן מחדש לאחר שדרוג, החליטו לבצע מה שנקרא מבחן סטי אקטיבי. והם שלחו מסר אל החלל לצביר כוכבים שנמצא כ-25,000 שנות אור מכאן. זה אומר שידרשו למסר 25,000 שנים להגיע לשם, ואם יש מישהו שיענה על זה, ידרשו לתשובה שלו 25,000 שנים לחזור. אם כך, חיפוש אחרי חיים בחלל החיצון ממש לא קל. וואו, עולמי, תאר לך כמה נפלא זה יהיה אם אחד הטלסקופים שלנו יצליח לגלות חיים מחוץ לכדור הארץ. בכל זאת, בעזרת הארסיבו וטלסקופים אחרים במצפי כוכבים נוספים בכדור הארץ, האסטרונומים שלנו מגלים כוכבים חדשים במערכת השמש שלנו ומעבר לה. מה עוד הם יגלו ב-10, 20, 30 או 400 השנים הבאות? זה ודאי יהיה מרגש. אז עולמי, מה דעתך? שאשיר את הזקן? לא! העולם שלנו!